שלום, כאן פרופסור צוקרמן, וזה סיכום המחקר. ניסינו ליצור חיית שמירה אולטימטיבית, טריטוריאלית, אבל בלתי מוגבלת. הלברדרור. לצערנו, הלברדרור לא הצליח להתרבות, כי הוא כל הזמן ליקק את הביצים. בהמשך יצרנו את החיה היפה בעולם, אצילית, ססגונית ומרהיבה, הטווסוס. אותו איבדנו בתאונה טרגית. במקביל נוצר הקרנב. נאלצנו להפסיק את הניסוי אחרי שקפיצה שלו חיסלה שתי עיזים וטווסוס אחד. את הנמלמה... קשה לחבר את הטוב משני העולמות, אבל אנחנו הצלחנו. ננה 10 החדש, כל מה שחיפשתם באינטרנט, כל מה שטוב בטלוויזיה, במקום אחד. ננה 10, האינטרוויזיה של ישראל.